אנחנו מציירים. עכשיו צריכים דף, עיפרון וכמה טושים. מתחילים עם העיפרון, קו ישר. ואז עושים אותו בעיגול כזה. ואז עוד קו ישר. מתחילים קו כזה, שמתחיל להיות מעוגל כזה. ואז עושים כאן פס. כאן עוד פס. וכאן כמה פסים. ואז עושים עין אחת. ועוד עין. וחיוך. ואז עושים ריבוע. רגע. ואז מתחילים כאן כזה. וכמה טיפות. ואז מתחילים לעשות כזה קו מעוגל כזה. עוד אחד. וגם כאן אותו הדבר. כאן עושים כמו קשת כזאת. גם כאן, כאן וכאן. עושים חיוך בולט. אני עושה ככה, אתם יכולים אחרת. אני צובע בחום. אני צובעת ככה, אתם יכולים אחרת. עכשיו, אם יש לכם אפור, עכשיו אני לוקחת שחור ומקדישה את הדברים. רגע. תגידי לי קצת. טוב. עכשיו אני מקדישה בצבע שחור את העיניים והפה. יופי. עכשיו מסיימים. לוקחים את הכתום, שים פס. וצובעים את כל החלק הזה. כשמסיימים, אתם לוקחים צהוב וצובעים החלק הזה. לוקחים ירוק וצובעים בדיוק בצבע אחרי זה. ואז ורוד. ועכשיו לוקחים כחול או תכלת, מה שאתם רוצים, וצובעים כאן באמצע. ולסיום סגול. וצובעים פה. לסיום. את מה? את הטיפות כאן. ואז לסיום של זה, לוקחים צבע אפור או צבע עיפרון. ואמצע. עוברים לפה. אז אני לוקחת צבע ירוק. צובעים וטובים. יופי. כשסיימנו לצבוע, אני לוקחת ורוד. ועושה כאן את הפס המעוגל אחרי. ככה אני אוהבת. ככה זה יפה לי. ואז אני לוקחת חלק ומסמנת אחד. ואז ירוק ומסמנת עוד אחד.
ורוד פה, וגם ולסיום צב פה. פה אני מדגישה גם קצת. בסדר שזה סתם לא מוזכר. ואז את מתחילה עם המכחול. זהו, אני כותבת את השם למעלה וסיימנו.